על פי הנתונים שמפרסמת הנהלת בתי הדין הרבניים, אחוז המתגרשים בישראל עולה מדי שנה. כדי ללמוד על הסיבות לגירושין ועל התהליך המורכב והמייגע, הזמנו לאולפן את עורך הדין אהוד גבאי, ממשרד עורכי הדין גבאי, אלון ושות, בעל ניסיון עשיר בניהול מסע ומתן, גישור וייצוג בתחום דיני המשפחה. שלום אהוד. שלום. מה הסיבה המרכזית לכך שזוגות מתגרשים במדינת ישראל? תראי, שתי הסיבות המרכזיות לגירושין במדינת ישראל הם חסרון כיס, מצב כלכלי, ובגידות של אחד מבני הזוג. זה בעצם מוביל למשבר, שאז אחד מבני הזוג, איך אומרים, עושה... משבר אמון. משבר אמון, ואחד מבני הזוג, איך אומרים, עושה חישוב מסלול מחדש, לראות אם הוא מעוניין בכלל להמשיך בקשר, אם אפשר לאחות את הקרעים, או ש... זאת אומרת, נקודת משבר מאוד. נקודת משבר, כן. גדולה. מה הסיבה או הסיבות לבגידה מצד אחד מבני הזוג? תראי, יש כמה סיבות. לפעמים לאו דווקא שהמצב לא טוב בין בני הזוג, זה מוביל לבגידה, אלא גם זוגות שהמצב ביניהם הוא מצוין בתוך הבית, לפעמים מחפשים ריגושים. איך אומרים, השגרה משעממת אותם. אז או שהגבר מחפש מסקרנות בחוץ, או שהאישה מחפשת. אז לאו דווקא מצב רעוע בין בני הזוג מוביל לבגידה. כמובן שגם מצב רעוע בין בני הזוג, כמו מצב כלכלי רע, שילוב של דברים, או אחד מבני הזוג מתוסכל ומחפש נחמה בזרועותיו של גבר, בזרועותיה של אישה אחרת, או אישה בזרועותיו של גבר אחר, מחפשים נחמה לתסכול שלהם ותשומת לב, ואז זה מוביל, או אישה במקום עבודה זורקים לה מחמאות פה ושם, ואז עם השנים מתחיל תהליך, והם מוצאים את עצמם, איך אומרים, בלי תכנון מראש, מוצאים את עצמם בוגדים בבן הזוג שלהם. ובדרך כלל מה שקורה זה שבן הזוג מרגיש שמשהו לא בסדר. אז או שהוא עושה חקירות בעצמו ובודק בזמן שבן הזוג ישן, מחטט בטלפון או במיילים, או אפילו מגדילים לעסוק ולוקחים חוקר פרטי, ועולים על הבגידה, ואז איך אומרים, הדרך קצרה משם... לפירוק החבילה, בוא נגיד למשבר. אני יכול להגיד לך שיש הרבה זוגות שאם הבסיס הוא טוב ביניהם והם אוהבים, אז גם על בגידה מתגברים. אבל אני רוצה לשאול אותך לפני זה, מי בדרך כלל הצד הבוגד? זאת שאלת מיליון הדולר. כן, זאת שאלת מיליון הדולר, אבל אני יכול להגיד לך שמהניסיון שלי, נשים לא בוגדות פחות מגברים, גם נשים בוגדות. כל אחד, את יודעת, גברים זה סיבות אחרות ונשים זה סיבות אחרות. נשים זה, את יודעת, יש עניין רגשי, גברים מחפשים את הסיפוק המיני. כן. כל אחד מסיבותיו הוא, אבל אני יכול להגיד לך שנשים לא בוגדות פחות מגברים. אפרופו בגידה, היא בהכרח מובילה לגירושין, או שאפשר לאחות את הקרעים? אז זהו, בוא נגיד ככה. קודם כל, אם בן הזוג שנתפס מודה באשמה, ומקבל על עצמו, ומבקש סליחה, ומקבל על עצמו לתקן את דרכיו, ויש אהבה, כלומר, יש בסיס וכבוד הדדי בין בני הזוג, אלא מה שקרה זה פשוט הוא נתפס, אז אפשר לגשר בין הצדדים, ואז לאו דווקא לא הולכים דווקא על הסכם של שלום בית, יש מה שנקרא היום גם הסכם שלום בית לחילופין גירושין, שהצדדים בעצם באים ואומרים, אנחנו נותנים בין 6 חודשים לשנה צ'אנס לשקם את חיי הזוגיות חרף הבגידה, ואם בתקופה הזאת עם אנשי מקצוע... זמן פציעות. כן, אם הם מצליחים לאחות את הקרעים, אז הם הרוויחו את הזוגיות ואת הילדים ואת המשפחה, וזוגות שממשיכים עוד עד הסוף מה שנקרא. ולא מתגרשים. אבל אם באמת הבסיס הוא רעוע והשיקום לא הצליח, אז אין מנוס מלפרק את החבילה עם כל המשתמע. ואם חלילה זה נגמר בגירושין, מה כולל תהליך הגירושין? תהליך הגירושין זה תהליך מאוד כואב, עם הרבה אמוציות, למה הוא תומן בחובו גם את הנושא של הילדים, את הנושא של הקטינים, אם יש קטינים, מי יקבל החלטות, על החינוך של הילדים, זמני השהות מול ההורים. משמורות. מי יהיה המשמורן, אצל מי יהיה יותר, דמי המזונות שצריך לשלם. כל הנושא של פירוק השיתוף בנכסים,
שזה נושא גם כן מאוד כאוב, שלפעמים הרבה זוגות לא מתגרשים. בגלל. רק בגלל העניין הכלכלי, ואיך אומרים, וזה קר פורה לבגידות והמשך משברים. זה לא נכון לעשות את זה. במצב שיש חוסר אמון מוחלט וכל אחד עושה בחוץ מה שהוא רוצה, צריך לקום ולהתגרש. יש את העניין של איזון משאבים בחסכונות ובפנסיות של בני הזוג, ואת העניין של הכתובה של האישה. בקיצור, יש המון פרמטרים שצריכים לקחת בחשבון. וכאן אתה נכנס לתמונה. מה הערך המוסף של עורך דין מיומן שהוא גם מגשר בתהליך הגירושין? כן. תראי, אני לא מוכר אשליות ללקוחות שלי. לקוחות שלי יושבים אצלי, ואני ממש לא דוחף אותם לתביעות משפטיות. קודם כל מנסים לגשר בדרכי שלום, מחוץ לכותלי בית המשפט, לנסות ולגשר. קודם כל, תמיד אני בוחן את האופציה של שלום בית. אם וקצו כל הקיצים, מה שנקרא, וזה לא הולך... איך אתה מוריד אותם מהעצים? כל אחד מהעץ שלו? כל אחד, תראי, אז אני בא ואומר, בדרך כלל, אם, בוא נגיד ככה, אם הצד שהגיע אליי הצליח לשכנע את הצד השני, לא לקחת עורך דין, והם שניהם באים אליי, אז אני מצליח לעשות את העבודה, ומסביר לכל אחד את היתרונות והחסרונות בהליך משפטי ארוך ומייגע. ואני תמיד אומר שכל הסכם שאני יכול להביא בין הצדדים מחוץ לכותלי בית המשפט, מבורך. הוא יהיה יותר טוב מכל פסק דין שלא יתקבל אחרי שנתיים שלוש, תמיד. ואני בא ואומר, הסכם ששני הצדדים מרגישים לא בנוח איתו, הוא הסכם טוב לשני הצדדים. זה ווין ווין לשני הצדדים. נכון. את מבינה? כן. וזהו, ואני תמיד מסביר, ולפעמים, והרבה פעמים, הצדדים מבינים את זה, ואני מביא אותם לידי הסכם. מה השינויים והתמורות שחלו בחוק לגבי הליכי גירושים ותשלומי מזונות? אז זהו, בוא אני אגיד לך. יש פסקי דין מאוד דרמטיים ששינו את כל המפה גם בנושא של מזונות. אם עד היום אב יהודי היה חב במזונותיו ללא קשר למפתח ההכנסה של האישה, היום הסיפור הזה נעלם. מה זה היום? כמה זמן זה? היום אני אספר, מאז הבאם 919, העליון נתן פסק דין מאוד ארוך ומפורט, שבעצם עושה סדר בעניינים. וזה אומר במצב שאם יש לבני הזוג, כמובן אני מדבר על ילדים, על קטינים מעל גיל 6, יכול להיות בהחלט מצב שאם השכר של שני בני הזוג הוא פחות או יותר אותו דבר, וזמני השהות של הילדים הם פחות או יותר אותו דבר, כל צד יישא במזונותיו. ראי איזה פלא. לא יהיה תשלום מזונות. יש בזה היגיון. אז אני אומר, אז ההיגיון הזה הוא רק מאז הפסיקה הזאת שהיא מנחה את בתי המשפט ואת בתי המשפט לענייני משפחה ואת בתי משפט המחוזיים, וזה בהחלט, זה בהחלט שינוי מרענן, מה שלא היה עד היום. יש גם את הנושא של פסק דין הבוגדת, אם את שמעת על זה, שבעצם בית הדין הרבני נתן פסיקה שגורעת מזכויותיה של האישה שבגדה בבעלה, גורעת מהחלק שלה בנכסים. ובגץ בתחילה לא התערב בפסיקה הזאת של בית הדין, שזה עשה קצת טלטלה, אבל בדיון נוסף שהיה, עשו סוף לעניין הזה, וקבעו שבגידה של אישה יותר לא יהווה פקטור לעניין חלוקת הנכסים בין בני הזוג. אז זה התמורות שקרו בשנים האחרונות. טוב שכך, כי יש את הבדין הרבני ואת הבדין האזרחי. זאת אומרת שיש, שהאופציה כבר היא פחות רלוונטית, נכון? מי פותח ראשון, או איפה פותחים ראשון? לא, יש לזה, יש לזה, לא, היום יש לזה רלוונטיות, לא, למי פותח ראשון ואיפה. ואיפה, כן. יש לזה רלוונטיות, אבל זה עניין שמשתנה. למשל, היום, לא יודע, מניסיון שלי, אני יכול להגיד לך היום שבתי דין רבניים יותר לארג'י בתשלום המזונות מבתי משפט לענייני משפחה. זאת אומרת שדברים משתנים. אז כן, אז לכן אני אומר, מרוץ הסמכויות הוא עדיין רלוונטי. הוא עדיין רלוונטי, זה תלוי כל מקרה ונסיבותיו. עורך דין אהוד גבאי, אני מודה לך מאוד, ושניפגש רק בשמחות. אמן ואמן. עורך דין מקצועי מיומן בתחום הגירושים יסייע לכם לעבור את התהליך המורכב בצורה מיטבית. אני מודה לך מאוד. תודה רבה.